ערב קסום חלבונים וחלבונות שלי, אני פה עם פרי וורקאוט בתוך גופי. ניתן לראות את האנרגיות, ניתן לראות את הטירוף, ניתן לראות שהמצלמה שלי היא בלי חצובה, אז אני מחזיק אותה בזהירות רבה, כי דה כהן לקח לי את החצובה ושכחתי לגמרי שהוא לקח לי אותה. אז אני עכשיו בלי חצובה, זה די נחמד, די זורם, אבל מסוכן מאוד שהיא טיפול. אם נופלת, אז שתדעו לכם שאין יותר ולוגים. תודה רבה לכל מי שהיה כאן בוולוג, תראה בוולוג הבא. מול רגליים היום מטורף, בונזי פה. שלום בונז. איך את מרגישה? חרה. בונזי חולה. נכון, אני לא עושה אימון היום. אבל אני באה לצלם. בונזי לא עושה אימון היום, אבל חשוב לי מאוד להראות לכם את האימון הרגליים הכי מטורף בעולם. אי פעם שקיבלתי הכי מטורף שקיבלתי סך סוכר המאמן של שון פלבון. באמת האמון הכי קשה בעולם, ופעם שעברה בכיתי באמת. פעם שעברה עשתה את האמון הזה ובכתה באמת בכי. אני מתתי גם, היה לי ממש קשה, ואין בה סיימת האמון באמצע, ואין בה לא מוותרת לעצמה אף פעם. וכן, זה קרה, זה היה ממש ממש קיצוני, ואמרתי לעצמי, אני חייב לצלם את האמון הזה. איך אני עושה אותו? אז את הולך לצלם היום את האמון הזה, ואני חייב לראות אותו, ואני רוצה לראות שאתם מנסים אותו אולי? אף אחד לא הצליח לסרור דבר כזה. מה שנחמד בו, שאין בו סקווט ודדליפט בכלל. אימון בדי בילדרים לגמרי, מכונות בווליום סופר גבוה, סופר קשה וסופר מוגזם. אתם תראו את האימון הזה, אני כרגע בפרי וורקאוט, מכין את עצמי. בונזי הולך לצלם אותי. Let's go. פגש בחדק. תקשיבי, אני בטוח ב-100% שלא כדאי לצלם את זה, כי אז אנשים ינסו לעשות את האימון הזה. אנשים ימותו בגלל. אף אחד לא יכול לעשות את זה. אולי לא נעלה את הוולוג בכלל. אנשים ינסו את זה, זה באמת אסור. חשבתי שהטרנזישן האחרון יהיה בחדה כבר, שעה 8:10, והיא צריכה להתאפר. למה כל הנשים עושות את זה? בני חדר כושר. אני לא הולכת להתאמן. מה הקשר? מי יראה אותך? אתה. אני רואה אותך גם בלי איפור. כל. אז למה צריכה להתאפר? למה? מי מתאפר סתם ככה? אני לא מתאפר סתם ככה נגיד. כן, אני שותה מקנקן. אני אגיד לכם למה, כי קל. למלא אותו, נותן פה כזה, מצמיד אותו עד הסוף והוא מתמלא לבד, ליטר, מסיים מוכן לליטר, במקום לעמוד כמו מפגר ליד הדבר הזה, ליד תמי 4 ולחכות שהוא ימלא אותו. איפה קנית את זה? מה זה, אסוס? כן. וואו, נדיר. זה אוברסייז, כמו שאתה רואה. מלא כסף, אז תשמרי על זה בבקשה. טוב, בוא נלך. This is my outfit for today. תראו לב, זה לא מכסה את כל המכנס, בסוף האימון זה כן יכסה. טוב, נותנים אותה ב-5 סטים באקסקווט. 2 סטים ראשונים, זה בעצם 7 סטים, ששניים חימום. 2 סטים חימום זה 20 חזרות, אחרי זה עוד 5 סטים עבודה של 8 חזרות. אני חושב שאנחנו נגו heavy, נראה לפי הכיף ולפי הטירוף. בינתיים חימום, let's go. הגב מרגיש ממש טוב. זה למדתי מחבר מהעבודה, הוא היה עושה את זה כל הזמן בעבודה, הוא היה יוצא מהמשרד, דופק כאלה באמצע פאקינג העבודה, והוא אומר שזה מחזק את הרצועות של הברך, ועושים את זה בקראטה. הבן אדם בין 60 ומשהו, הוא אומר שככה הוא עושה כל יום, ככה, מחזק את הברך. עכשיו כשאני עושה את זה, אני מרגיש שאני לא עושה כלום בתכלס, אבל הברך שלי, כל דבר שיכול לעזור לה, או כל דבר שאני חושב שיכול לעזור לה, זה ברכה, מה אכפת לי לעשות את זה? תעשה משהו לבלוג. מה אתה עושה? זה ולוג, מדברים בוולוגים, לא עושים פוזינג בוולוגים. שלום, כאן שון חלבון, תנו סאב, תנו לייק. אפשר להתחיל סט ראשון. חימום, נראה לי שזה לא הרבה מדי, 20 חזרות. 20? כבד, אנחנו שרמו אותך. זה נראה לא כזה קשה, אבל זה באמת כבד. זה נראה לי אפילו לא עשית עבודה שלי. בטח שכן, תתלבש, אין לי אוויר. למה אין לי אוויר? גם יש פה מלא בנים. הנה יוגב גם פה, יוגב בוא תגיד שלום, בוא. יוגב בוא, איך קוראים לך? יוגב. יוגב? אתה יוגב? איזה אימון אתה עושה? יוגב עושה אימון פוש היום, יפה מאוד, ויודע איך אומרים את זה גם. שאוט אאוט ליוגב, גם ליוגב השני, שתי היוגבים. נעלה במשקל לאט לאט. זה הפרצוף שצריך להיות לכם. פאק. וואו, זה רע. אין לי אוויר, למה זה קורה? וואי, זה היה כל כך מוקף. אוי, נמקי. אוי, לא. איזה מים? כן, עוד מה. תהיה ג'נטלמן לאישה שלך. אתה לא יכול להגיד לה, בואי איתי, צלמי אותי באימון. אני אומר, צלמי אותי באימון אם בא לך. ואז זה כבר, ואז זה יותר חמור. היינו בקיצור, מי עכשיו? זה מה שקורה בחדר כושר, לכן שימו לב מה עושים. לוקחים מצ'טה, סתם לא. פשיטת ברך, 4 סטים, 5 חזרות, כל המכונה קל מאוד. זה מה שרשמתי לעצמי פעם קודמת. לכן, אני חושב שנוסיף עוד סט. כן? או שנעבוד לאט יותר. או עוד חזרות. 3 סטים לארג', 3 סטים מדיום, 3 סטים סמול. סתם.
Pretty nice, hey? זה controlled reps. רק כי אני צריך לעשות כאילו 5 חזרות ואין פה יותר משקל בשביל 5 חזרות. אני עושה את הסט בעדינות ובאמת זה נחמד, אני אוהב את זה. הרעיון שאני שולט ממש בתנועה, במיוחד פה באקסטנשן שהכי קל בעולם זה לצאת קצת תנועה ולא לנעול את הברך ולהסתבך, זה נחמד לי. אני עדיין מתלבט אם אני מעדיף פה את הדרופ סט העצבני או את החמש חזרות של controlled reps. אני הייתי עושה סט אחרון דרופ. אחרון דרופ? אם אתם אוהבים את התוכן הזה של שון מתאמן ושאינבל מצלמת אותו, זה הזמן להגיב ולהגיד אם אתם רוצים עוד תוכן כזה של אימונים וצלם את האימונים שלי, כי בדרך כלל אני לא מצלם את האימונים שלי, וגם זה הזמן ללחוץ על הפלינג על פעמון אם אתם אוהבים את שון חלבון. זה אני, let's go, סט הבא. כמה סטים כאלה יש? 4. עוד 4? 2. מאוד קליל, ואני רואה את זה כסוג של הפוגה אחרי ה... פה תרצחים. כי אני יודע שיש לי עוד את הלג פרס, והכפיפה גם די קשה. אחרי זה היפ טראסט, והרחקה, תראו. הלג פרס זה התרגיל הכי קשה באימון הזה. באמת, הכי קשה. אני מתרגש מהאקספוט כי הוא גם כבד לי, גם יש בו הרבה סטים. אבל הלג פרס הוא אולי דרופ סט עצבני, אבל הוא יחסית משקל קל. אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לזה, ואם אתם עד לכאן הגעתם לסרטון, חכו ללג פרס. זה יהיה המוות. לי שתבכי כמוני, זה ישרוף לך שתרצה למות. זאת המכונה שיש לנו בפרופיט, ואני מעדיף אישית את המכונה שמכופפים בישיבה, אבל זה מה יש, אז עובדים עם זה. 7 סטים, 2 סטים ראשונים של 20 חזרות כחימום, ועוד 5 סטים עבודה, 8 עד 12 חזרות עם כל המכונה. למה? כי אנחנו חזקים. Are you sure about that? אוי, לא הולכתי מספיק. זה היה כבד. זה ממש כבד. מה שנחמד פה, אני ממש מרגיש את התאומים בתרגיל הזה. סוף סוף קצת תאומים. בגלל זה אני תמיד מדלגת על תאומים. What the fuck? את אחרון דרופ סט. מעניין אותי כמה אני מרים משקל בלג פרס, וזה לא מגניב אם אתם מרימים 400 או 500 קילו בבנץ' פרס בלג פרס. מעניין אותי איך אתם עושים את הסט שלכם בלג פרס. כמובן שהרבה אנשים יצחקו עליי שאני לא עושה סקווט, אבל אין מה לעשות, הגב שלי נפצע קשה, אז אני מוותר כרגע על הסקווט. אז הלג פרס הפעם הולך להיות 5 סטים, 6 סטים, סט אחד חימום של 20 חזרות, ועוד 5 סטים של 5 דרופים. זה אומר שאני עושה 80 קילו כל צד, 12 חזרות, מוריד 12 חזרות, מוריד 12 חזרות, מוריד 12 חזרות, מוריד 12 חזרות, וזהו. בתקווה שזה מה שיהיה, כי זה אמור להיות בין 8 ל-12. 250 חזרות, איזה כיף! סבתא, צורף לי את תחת, למה? אמא, סבתא. וואי, אני כל כך מבינה. ניסיתי להמשיך לעוד. התאומים שלי גם ככה. אתה חי? לא, יש לי פתילה, אלוהים שמור. עולה לי המים. אבל אנחנו עדיין אוהבים לעשות את זה. למה? כואב לי הראש שלי. עד עכשיו כבר כל סט היה מעבר לאימון הקודם. אז יש זה, ארדיאל. לא, ארדיאל זה 4 סט. אגב עושה קולות ממש. זהו שם, אני לא רוצה לעשות את זה, אני לא עושה את זה, 500. אל תעשה. חבר'ה, אגב עושה קולות, וזה לא תירוץ. אנחנו נעשה את אותו תרגיל במכונה. תאום אחריי. הוולוג הזה בא לקיצו, היה עוד שתי סטים של היפ טראסט וזהו, סגרו לנו את החדק, השעה 11:30, איזה בסה. אבל יופי יופי של אימון רגליים, אנחנו נסכם אותו מיד אחרי המקלחת. עכשיו הרגע הנדיר הוא לשרוד את היום בלילה ולשרוד את מחר ואת מחרתיים. עד האימון הבא. היה כיף חברים וחברות, תודה רבה לכם. אם אתם רוצים עוד תוכן כזה של שון מתאמן, רק תגידו, רק תכתבו בתגובות ותעשו סאב לערוץ. גם החצ'קונים שלי אומרים לכם את זה. יש לי מלא חצ'קונים. לא רואים את זה מהצפייה. תראה כמה חצ'קונים יש לי. נתראה. שורף לי בחור של התחת. אה, מצלמת?